שלום לכם, צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות, כאן בערוץ זום. אנחנו מתחילים. היום הוא יום הרופאים והרופאות הישראלים, גם אנחנו אומרים תודה. פריצת דרך בעולם הרפואה, לב חזיר, הושתל בבן אדם. מדוע צריכים למרוח קרם הגנה גם בשלג? ולכבוד ט"ו בשבט סיור בגן הבוטני של אוניברסיטת תל אביב. המון חדשות יש לנו היום, אבל לפני שנתחיל, אנחנו רוצים להגיד קודם כל תודה. היום הוא יום הרופאים והרופאות הישראלים. ה-11 בינואר נבחר להיות יום ההצדעה לרופאים. ביום הזה נוסדה ההסתדרות הרפואית בישראל, שהשנה מציינת 105 שנים להיווסדה. אז אם יש לכם היום תור לרופא שלכם, אל תשכחו להגיד תודה. אם בימים בריאים ושגרתיים חשיבותם של הרופאים והרופאות היא עצומה, אז מאז שפרץ נגיף קורונה לחיינו, הבנו עוד יותר את עבודת הקודש של הרופאים והרופאות. בשנתיים האחרונות הם הפכו ממש לחזית הלוחמת בקורונה. אז תודה. אם במקרה, בשעה 3:07 לפנות בוקר, הרגשתם שהמיטה שלכם זזה, זה לא חלום. רעידת אדמה התרחשה הלילה באזור קפריסין והורגשה במקומות שונים בישראל. למרות שהרעידה הייתה בעוצמה גבוהה יחסית, 5.6 בסולם ריכטר, בגלל המרחק, מי שבכל זאת הרגיש אותה בישראל, זה כנראה היה בעוצמה חלשה מאוד. בכל מקרה, לא פורסמה אזהרת צונאמי. צונאמי היא תופעה של גלי ענק שמתפרצים בעוצמה רבה אל חוף הים. הגלים האלה נוצרים בעקבות רעידות האדמה במעמקי הים. אגב, הסבירות שזה יקרה בים התיכון שלנו די נמוכה. בכל אופן, פיקוד העורף פרסם רשימת הנחיות להתמודדות עם רעידת אדמה, כדאי שתכירו אותן. מי שנמצא בתוך מבנה רצוי לצאת לשטח פתוח. אם לא ניתן לעשות זאת תוך שניות ספורות, צריך להיכנס לממד או לצאת לחדר מדרגות. רק אם ניתן לפעול כך, יש לשבת בפינה פנימית של החדר או תחת רעיד כבד ולהגן על הראש באמצעות הידיים. אם אתם בחוץ בזמן רעידת האדמה, צריך להישאר בשטח הפתוח, להתרחק ממבנים, עצים, חשמל, מפריטים שעלולים ליפול ולסכן אתכם. אם אתם נוסעים ברכב, צריך לעצור את הרכב בצד הדרך, לחכות בתוכו עד שרעידת האדמה תיפסק. חוזרים לעסוק בקורונה, במסגרת המאמץ לחסן ילדים, ראש הממשלה נפתלי בנט הגיע לילדה בת 9 למתחם החיסונים במודיעין, הפתיע אותה, אגב, היא ביתו של פעיל במפלגת ימינה, המפלגה של בנט, דין פישר פגש אותה. כן, אין ספק שלא בכל יום ראש הממשלה מלווה באופן אישי ילדה בת 9 להתחסן, ובכך בצל המלחמה באומיקרון ובצל המלחמה במספר החולים והמאומתים שעולה בכל יום במספרים שטרם הכרנו, אז מבצע החיסונים הזה עליו שמים דגש גדול מאוד כדי שכולנו נהיה כבר אחרי גל האומיקרון, הגל החמישי של הקורונה בישראל. נמצאת איתי כאן מי שזכתה לליווי באמצע הקורנפלקס של הבוקר, כמו שאמר ראש הממשלה נועה, בת 9 ממודיעין. נועה, כל אחד מרגישה אחרי החיסון? קצת יותר טוב מקודם. תספרי לי, ראש הממשלה הפתיע אותך היום בבוקר, חשבת על זה שפתאום באמצע הקורנפלקס יגיע בנט? לא, אבל כאילו כבר חיכיתי להתחסן, פשוט פחדתי. הייתה החוויה הזו שפתאום דופק לך בדלת בבוקר, באמצע שגרת הבוקר, ראש הממשלה? נחמד. זהו, נחמד זה הכל? אתה יודעת, לא, זה לא קורה כל יום, לא לכל אחד. החיסון, מה את רוצה להעביר מסר לילדים שצופים בנו עכשיו? את עזרת אומץ, הלכת להתחסן, מה את רוצה להגיד לילדים שצופים בנו? שלא צריך לפחד מהחיסון כל כך. ואת אומרת, אחרי שהתחסנת את החיסון הראשון, זה לא כזה כואב כמו שזה נראה. ממה הכי פחדת? מהמחט. אז קיבלת כאן גם את התעודה הזו, אנחנו רואים של גם אני התחסנתי, גם מחתום על ידי ראש הממשלה, וגם על ידי יעל, האחות שחיסנה כאן, וההורים, כל הכבוד נועה, כנראה שתשמרי את זה לעוד הרבה שנים, נאחל לך בריאות ותישארי כאן כמה שצריך כדי שתרגישי טוב. כנראה שזה התחלה, נקווה לעוד אנשים, ילדים שילכו להתחסן יחד עם ההורים, ונצא מהגל הזה כמה שיותר מהר. תודה דין. עכשיו, נקווה שראש הממשלה בנט לא נדבק בעצמו משר החוץ יאיר לפיד, שאתמול בלילה הודיע שהוא מאומת לנגיף הקורונה. מלשכתו נמסר שהוא כמובן מרגיש טוב ונמצא בבידוד. רק יום קודם לכם, ביום ראשון, לפיד השתתף בישיבת הממשלה וישב עם השיחה לצד ראש הממשלה בנט. בתיעוד מהישיבה הוא אף נשמע משתעל, בואו תראו, ממש בסיום דבריו של בנט.
הגל הזה לא יימשך לנצח. אנחנו נעבור כמה שבועות קשים, אבל אנחנו נעבור את זה בעזרת השם ביחד. תודה רבה. רק בריאות, ראש הממשלה עבר בדיקת אנטיגן בינתיים, הוא קיבל תוצאה שלילית. שוב, נאחל בריאות לכולם. עכשיו, לפריצת דרך פשוט לא פחות ממדהימה בעולם הרפואה. בארצות הברית הושתל בהצלחה, לראשונה בעולם, לב חזיר בגוף אדם. הלב הושתל בגופו של דייב בנט, גבר כבן 57, בניתוח ניסיוני שנערך באוניברסיטת מרילנד. הניתוח עצמו נערך לפני 3 ימים. הוא פורסם רק הבוקר כי חיכו לראות שהגוף של דייב לא דוחה את הלב. זו הבעיה העיקרית בהשתלות. הנה עכשיו, 3 ימים מאז הניתוח, המדדים של דייב חיוביים, הוא נושם בכוחות עצמו ללא מכונת הנשמה. צריך לומר, מדובר בחזיר שגודל ממש במיוחד למטרה הזו. כאמור, מדובר בפעם הראשונה שבה ניתוח כזה מצליח. התקווה היא שאם הוא יהפוך לשכיח, בעיית המחסור באיברים להשתלה ברחבי הגלובוס תיפטר. We wouldn't give him a worse outcome if we had a chance perhaps of striking the good one. He himself said, I want to live, and if I don't, you'll learn something. We're learning a lot every day with this gentleman, and so far, we're happy with our decision to move forward. And he is as well. A big smile on his face today. בשבוע הבא נחגוג את ט"ו בשבט, שהוא לא רק יום הולדת לאילנות, אלא חגיגה לטבע. אז קפצנו לגן הבוטני של אוניברסיטת תל אביב, בו גדלים אלפי מינים של צמחים מהארץ ומהעולם. לכבוד ט"ו בשבט, מוציא המוזיאון לטבע על שם שטיינארט ציורים מיוחדים בגן. הנה. בגן הבוטני יש כ-3,500, כמעט 4,000 מינים של צמחים, חלקם מישראל וחלקם אוספים מרחבי העולם. יש כאן צמח ששתלנו לא מזמן, נקרא בוצין קיסריון, צמח אחד הנדירים ביותר בארץ, בסכנת הכחדה, הוא גדל רק בגליל העליון, ובית הגידול שלו זה הקיר הזה עם הלחות, שבו הוא מקבל את התנאים הכי טובים והכי מתאימים לגידול שלו, הוא יפרח בסוף האביב עם תפרחת ענקית צהובה שתנו לאחרונה, וזה חלק מהמאמץ לשמר את המין הזה מחוץ לבית הגידול שלו. הצמחים שאנחנו מגדלים, הצמחים בסכנת הכחדה, זה צמחים שאם לא נגדל אותם כאן ולא נדאג להם, הם ייעלמו מהעולם. החלק של הצומח של ארץ ישראל בגן הבוטני בנוי לפי עקרונות אקולוגיים, זאת אומרת שיש חברת צומח של אזור הים תיכוני, חברת צומח של המדבר. למעשה אנחנו מייצגים פה את כל המערכות האקולוגיות של ישראל, כמו מיני ישראל של צמחים. זאת אחת הפינות שאני הכי אוהב בגן. יש פה יער אורנים שנראה כמו יער האורנים בקרמל. ובמיוחד בחורף יש פה ריח מאוד מיוחד של פטריות, נבגים של פטריות ושל הרכב של העלים של מחטי האורן והמשחקי אור וצל שהשמש נכנסת דרך העלים, דרך הענפים, הכל פה מאוד מאוד יפה. אחד הדברים המיוחדים שיש לנו בגן זה אוסף גדול מאוד של צמחים סוקולנטיים. צמחים סוקולנטיים אלה צמחים שאוגרים מים באחד האיברים שלהם. הכי מפורסמים הם הקקטוסים. יש לנו את האוסף הסוקולנטיים הגדול ביותר במזרח התיכון. מעל 1,500 מינים שונים של קקטוסים, דמויי קקטוסים. דבר שעליו הגן הבוטני עובד ועומד, זה שילוב בין מדע לבין חינוך, לבין הצגה של הצמחים. אנחנו משתמשים בכלים מדעיים ובידע המדעי כדי להראות את היופי ואת העושר של עולם הצומח. רואים את הפריחה של האלון, אלון מצוי, פרחים זכריים, יש פה אבקה שעפה ברוח, הוא מרגיש שיש לו מספיק מים, ירד גשם, לא קר מדי, אז הוא יכול כבר להתחיל לפרוח, אביב.
אחת התגליות הכי מעניינות שגילינו פה במחקר בגן הבוטני בשנים האחרונות, בשיתוף עם פרופסור לילה חדני, זה שצמחים יכולים לשמוע את הדבורים שבאות לבקר בפרחים, וכשהם שומעות את זמזום הכנפיים של הדבורים, הפרח נותן יותר צוף, צוף יותר מתוק, יותר סוכר, וככה מושך את המאביקים להגיע לפרחים. לצמחים אין אוזניים כמו שאנחנו מכירים אותם כאוזניים, אבל יש להם פרחים שיכולים להיות בצורה של צלחת שקולטת קולות. עלי כותרת, הפרחים יכולים לקלוט את גלי הקול, שזה בעצם תנודות של אוויר, להפוך אותם לתנודות ברקמה, ואיכשהו המסר הזה עובר לתאים שמפרישים את הסוכר לצוף. לכבוד ט"ו בשבט, יהיו סיורים בגן הבוטני, סיורים שיוצאים דרך מוזיאון הטבע על שם שטיינהרט, והסיורים האלה יראו גם מה זה עצים וגם מה זה צמחים ומה הדינמיקה ואיך נראה חורף ואיך נראה תחילת האביב בישראל באמצעות צומח ישראל, וגם אפשר יהיה לראות את הצמחים המיוחדים, הטרופים והסוקולנטים, הצמחים בשרניים וכל מה שיש בגן להציע. יש הרבה מאוד מינים והרבה מאוד עושר בגן, וכולם מוזמנים לבוא לראות בט"ו בשבט את הגן הבוטני. עכשיו לפינת המדע שלנו, והפעם אליה מירושלים שואלת את חוויאר ממדעטק בחיפה, למה צריכים קרם הגנה גם בשלג? שלום חוויאר, שמי אליה מויאל מירושלים, ואני מדעטק בחיפה. אני רוצה לשאול אותך, למה צריך קרם הגנה בכלל בחור? חוויאר, מה אתה עושה? היי, אני משתזף בשלג. אור השמש מורכב מסוגים שונים של קרינה. אנחנו משתזפים בגלל הקרינה האולטרה סגולית של השמש. כדי להראות לכם את זה טוב טוב, נחווה את האור ונשתמש בפאנל הזה, כשהקרינת UV חודר אל תוך החומר, כמו שהאור שלנו, פשוט משנה את החומר מבפנים. במקרה של האור שלנו אנחנו משתזפים, במקרה של הפאנל הזה הוא פשוט מאיר וזוהר בחושך. כשאנחנו לבושים, הבד שבינינו לבין הקרינה מונע מהאור UV להגיע לאור שלנו, ובגלל זה אנחנו לא משתזפים. ונראה את זה טוב טוב, שימו לב, החלק של הפאנל שהוא מואר, הוא משנה את הצבע, והחלק שיהיה בבד, לא. אם אנחנו לא רוצים להשתזף, תמיד עדיף להיות לבוש. אבל החלקים החשופים בגוף, כמו לדוגמה הפנים, הם צריכים הגנה יותר רצינית. תראו מה קורה אם אני מורח קרם הגנה על הפאנל. עכשיו, כשאני מעיל אותו באור אולטרה סגול, הקרם נראה יותר כהה. נכון שרואים אותו יותר כהה? זה כי הקרם הזה בולע את הקרינה ה-UV, ולכן מונע מהקרינה להגיע אלינו לאור ולעשות לנו נזק. אם אנחנו עכשיו מנקים את הקרם הגנה, אנחנו נראה קטם, כי שם האור האולטרה סגול לא הגיע. אז אפילו בחורף, אם אנחנו הולכים לים או בכלל לחרמון במקום מושלג, הכי חשוב לשים קרם הגנה או להימנע מחלקים בגוף שחשופים לקרינה שיכולה להיות מסוכנת. מספיק טוב? כן. חכמים גם בשלג. בדרום מזרח סין היו עדים אתמול למחזה לא שגרתי, כ-80 יענים שברחו מחווה ופשוט יצאו לריצת בוקר מוקדמת ברחובות העיר, רחובות השקטים של העיר צ'ונגזו. סרטון שצילם עד ראייה וגם הופיע בטלוויזיה הסינית, הראה פשוט את להקת העופות משוטטת, רצה לה. על פי דיווחים בתקשורת הסינית, היענים ברחו אחרי שאחד מעובדי החווה לא סגר את השער כמו שצריך. הן רצו ברחבי העיר עד שנתפסו והושבו לבעליהן בסיוע המשטרה מבלי לפגוע באיש. ועכשיו לתחזית מזג האוויר. מחר תחול התחממות קלה נוספת. מזג האוויר מעונן חלקית עד מעונן. ב-50 נקבל ירידה בטמפרטורות, כאשר בלילה צפוי שינוי מהותי עם גשם וחשש לשיטפונות במדבר יהודה וים המלח. שלג בחרמון. מערכת הגשם הזאת תלווה אותנו גם בסוף השבוע. עד כאן המהדורה הצעירה של החדשות. אנחנו נחזור ונפגוש אתכם כאן מחר ב-14:15. עד אז, ניפרד עם תמונות משנחאי שבסין. שם נערכו בסוף השבוע תחרויות ספורט משעשעות בשלג, כללו נשיכת חבל, דילוג על חבל, החלקה על הקרח. המשך יום נעים שיהיה לכם. להתראות.